בדרך לבית המלך אחשוורוש. דוס איז דער איינציגער יידישער נומער אין דער פּראָגראַמ, וואס מיר האָבן געלערנט אין פּוילן, ווען מיר זענען איינגעלאָדן געוואָרן דור דער פּוילישע רעגירונג אויפצוטרעטן פאר דעם פּוילישן אידנטום. בדרך לבית המלך אחשוורוש. היודעים אתם במי קינאתי כשהייתי נער קטן? לא. במלך אחשוורוש. מה? לא במלך אחשוורוש הידוע שמלך מהודו ועד כוש על 27 מדינה. אתה מתכוון לקופלה החיית, עם עטרת הזהב עשוי הנייר, ועם שרבית הזהב שהיה מוציא מתוך המטאטה. כן, גם במשנה המלך אחשוורוש, במרדכי היהודי הוא לוי. לוי הסנדלר. לוי הסנדלר שהיה מדביק ללחייו זקן של פשטן קינאתי. ואולם יותר מבכולם קינאתי בפייבל היתום. שהיה לובש כתונת פסים ומשחק מחירת יוסף. אחיו היו מתנפלים עליו ומשליחים אותו לתוך הבור. ויוסיף הצדיק היה קורא על ברכיו ומבקש רחמים מהחיות הרעות. שלנגנו הקדישן פשליסטה ירמויל. פשליסטה ימויל. ציווי סטירדן. ציווי סטירדן. ציווי סטירבר יחביל. נאי. יבין יויסף הצדי. יויסף הצדי. יצחוק סנניקו. יצחק סנניקי. יין כבשה זום. אוי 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 יין כבשה זום. ואף על פי שיוסף הצדיק נער יתום היה, בן עניים, ואני בן עשירים הייתי, מכל מקום הייתי מתחלף איתו רק בשביל ימי הפורים בלבד. כשהגיע יום הפורים, ישבתי למן הבוקר ליד החלון וחיכיתי לחבורת השחקנים, ההולכים מבית לבית, כולם לבושים בגדי מלכות, וילדי הרחוב רצים אחריהם ברגליים יחפות על פני השלג. למה לא אוכל להיות כאחד מהם? לא. מפני שבין השירים אני, לפיכך חייב אני ללכת בערב עם הגדולים לביתו של סבא רב מאיר. סבא רב מאיר. סבא רב מאיר השיר מופלג הוא, גדול מכל השירי העיר. ביתו כבית רוזנים. טרקלין גדול ומרווח עם מנורות גביש תלויות מן התקרה. מנורות כסף מסביב לקירות. פמותי נחושת על כל השולחן הארוך. ובראש השולחן, על כיסא רחב ורח מחופה ארג ירוק, מיישב סבא רב מאיר בכבודו ובעצמו. ממולו רובצת על השולחן חלת הפורים העצומה, מחורקמת שמן קרקמין וזרועת צימוקים. באמצע השולחן יושבת סבתא נחומה, אישה גבוהה וזקופת קומה, לבושה היא סמלת משי מזהיבה. על מצחה צניף משובת צוונים טובות ומרגליות, על צווארה מחרוזת של פנינים, וכולה מקושטת עגילים וטבעות. מסביב לשולחן, מזה ומזה, מסובים הדודים והדודות, הם ובניהם ובנותיהם, כולם שמותיהם שווים, לפי שכולם נקראים על שמות זקני המשפחה וסקנותיה. כן. הראשון יושב הדוד צדוק והדודה ציוויה עם שלושה נערים, מוישה להרשה לבירה לאושתי נערות סורה לפייגלי. אחריהם הדוד נפתלי והדודה דבוירה עם ארבעה נערים, מוישה להרשה לבירה לנוטלה ושלוש נערות סורה לפייגלי רוחלה. אחריהם הדודה סוסי והדוד אברהם עם חמישה נערים, מוישה להרשה לבירה לנוטלה ינקלה וארבעה נערות סורה לפייגלי רוחלה טייבלה. אחריהם הדוד זה והדודה אסתר עם שישה נערים, מוישה להרשה לבירה לנוטלה ינקלה פישה לבחמש נערות סורה לפייגל אורחל טייבה למירלה. אחריהם הדוד בנימין והדוד הליצ'י עם שבעה נערים, מוישה להרשה לברה לנוטה לפישה לשמוליקו, ושש נערות סורה לפייגל אורחל טייבה למירלה חנצ'ה. אחריהם הדוד האטל והדוד קלנה עם שמונה נערים. די. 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 משנתכנסו הכל לסעודה, עמד סבא רב מאיר והשיב את כל בניו ובני בניו בסדר נאה ויפה. סבא רב מאיר בעל נפש יפה,
בעל טעם. בשורה אחת ישבו כל הדודים, בשורה השנייה ישבו כל הדודות. ואותנו הקטנים הושיבו כך, שלא יהיו שני אחים או שתי אחיות יושבים יחדיו בשכנות. אתם יודעים מדוע. לפיכך צריך היה מוישה לבן פלוני להישב ליד מוישה לבן דודו, והרשלה ליד הרשלה, ונוטלה ליד נוטלה, ואף הנערות כך, שורלה תישב ליד שורלה, ורוחלה ליד רוחלה. ומיר ליד חנצ'ה. ורק אני, שישבתי בקצה השולחן, לא נמצא לי בן זוג. מה עשו? עמדו והושיבו אותי ליד מלאך המוות שלי, ליד הרבי רביצ'י. הרבי רביצ'י? נלמד שאני מלמד אותו תורה, חייב אני ללמד אותו הלכות דרך ארץ. כשאתה יושב ליד השולחן, שיב כאחד האדם. הוריד את הידיים אל תחת השולחן. וכשאתה אוכל יטריות במרק, השתדל להעלות חצי הקף יטריות וחצי הקף מרק. בלעת בלי אחת, הנח את הקף ונקה את השפתיים. בלעת בלי השנייה, הנח שוב את הקף, ונקה שוב את השפתיים. אתה שומע? סבא רב מאיר מצווה למזוג את היין, מברך, לוגם, ומתחיל לזמר בנחת. איי, איי, איי. שושנה עשייה בבנקוף, צהולו וסומכו, בירוי סומיחי, איתחילת מורדכי. הכל מזמרים בקולות שונים, והקולות מתגברים ועולים מעלה-מעלה. הרב רביצ'י מזמר אף הוא במקהלה. איזה שלז, יאנגי ויאנגי! שושנס יאנגי. יאנגי ויאנגי! בפתח ניצב תנחום המשרת, ומחכה לבואם של השחקנים. פתאום ומראים בקולו, המשחקים באו! כיוון ששמענו כי המשחקים באו, מיד קפצנו אנחנו הקטנים אחורי השולחן, והתייצבנו בשתי שורות מסביב למלך אחשוורוש. יום טוב לבעל הבית! יום טוב לבעלת הבית! מריעים בני החבורה בקול חוגג, ומתייצבים בשתי שורות. המלך אחשוורוש עולה על כיסאי מלכותו, וממוכן הסריס מקפץ לפני המלך על רגל אחת ומזמר. עיר ונמיר ממוכון פונדח אשטרנים, נורגר איונגה הר דזת מן אין מיין פנים, אוף אין פוס תויכטן שפרינגון, ונוף מיין זיסה שטימה, תויכטן זינגון. זאג מיר מיין ליבר קנכט ממוכון, וז ביסטו גקומן ההר צוקרוכון. זול דר קייניק מלך, אחשוורוש קוקון, וימביל פר הומינן, הומינן נש ביקון. וייר! אין יודה! עזוי! אוי בזוי, לא זמן דם יוד נהר ברנגון, מרוול נמאפה הוי חומבוים, אוף, הנגון. כאן נכנס מרדכי היהודי, הוא לוי הסנדלר, הוא מתחיל להצטדק בפני המלך. אוי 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 אין תרייג מצווה, סבלן זי מיינה עדס.
אז אוכן אז וייסין זרי הרצר אוי הרצר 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 אז הוא מנורושס בדירה מונדר פרצר ואז כולם יוצאים במחול יא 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 וניגש אל פייל היתום העומד בקרן זווית. אתה הוא יוסף הצדיק? כן. גם אתה תשחק הלילה? אם יצוו עליי לשחק, אשחק גם אני. תן לי פרוסת חלה מחלת הפורים שם על השולחן. חושש אני שמה ישגיחו בני הבית ויגרו בי. אז תשכח שלא ישגיחו. לגנוב? לא, לסחוב. בני הבית נתונים אל המשחק, אני ניגש בלט אל השולחן, שומט משם פרוסת חלה ותוקע אותה לתוך כיסו, כך כך. נא, טוב אתה, ישלם לך הקדוש ברוך הוא כפל כפליים. בוא איתנו. לאן? לבית המלך אחשוורוש, הערב אנחנו לא משחקים יותר, גמרנו. הערב אנחנו הולכים לסעודה שלנו, לבית המלך אחשוורוש, בוא. מותר? כן. ובשעה שבני הבית חוזרים אל השולחן, אני מתחמק מן הבית ויוצא עם השחקנים. חושך, בוץ, פייבל, פייבל, אני מפחד. את מי אתה מפחד שאתה יש בעולם? שם תהיה סעודה כליד המלח. שם תשמע שירים שאנחנו שיר כולנו. כמה מתוקה חלה זו שנתת לי. טעם גן עדן. גם לזאת תקרא טעם גן עדן. אצלנו אוכלים חלה גם בימות החול. חלה בימות החול? כן. כל יום חלה? כן. לא. כן. וגם בשר? גם בשר, כן. בימות החול? בימות החול. אני אוכל בשר רק פעם אחת בשבוע. ביום השבת. גם נס זה לא בכל שבת מתרחש. לפי שלא בכל שבת אני מתגלגל לשולחנו של עשיר. כשאני מתגלגל לביתו של קפצן, אני אוכל גם בשבת קדוחס. קדוחס? כיצד אוכלים קדוחס? קדוחס, אני יודע כיצד אוכלים. אדם שאין לו מה לאכול, הוא אוכל מקס. מקס? והיה אביך? אין לי. ואימא? אין לי. וסבא וסבתא? אין לי סבא ואין לי סבתא. ודוד ודודה ו... אין לי דוד, אין לי דודה, אין לי אח, אין לי אחות, אין לי איש בעולם. יתום אנוכי, אה? ואני מתקרב אליו, אוחז בידו. יש לי כל כך הרבה דודים, אולי אני אתן לו דוד אחד? ושנינו נושאים את רגלינו הקטנות ורצים אחרי השחקנים. ומרחוק נשמעת שירה אדירה ועליזה. מי אנחנו? ומאנו? יהודים? הרי כולנו. מחיינו? איי איי איי, איך צרות יש, די די די. ווסמיר זנן זנן מיר, אוברין זנן מיר, ווסמיר הובן הובן מיר, אובר צורס הובן מיר.